3, 2, 1, שגר. יש שיגור ויש שידור ויש שיעור בעזרת השם, ליל ערב תשעה באב. בלילה הזה, בימים האלה, אומרים שכביכול אסור ללמוד תורה. כי למה? כי התורה נחשבת להנאה, משהו שאפשר ליהנות ממנו. עכשיו, אבל כתוב שנכנס אב ממעטים בשמחה. ממעטים בשמחה זה לא אומר שלא נמצאים בשמחה. אתה חייב להיות בשמחה מהרגע שהתעוררת ויש לך על מה להיות שמח, כי אתה עומד על הרגליים והכל בסדר אצלך. ועם כל הבעיות וכל החרטות שכולם חושבים ומחשבים ואומרים שזה קשה לו ולא קשה לו ולא נעים לו והוא חייב מסגרת והוא חייב ילדים אחרים והבעל אחר ואישה אחרת והעבודה לא טובה וזה לא טוב וכל החרטות שכולם חיים איתם ולא מבינים שזה יצר הרע. אם מי שעלתה או עלה יכולים לכתוב לי ששומעים, אז תכתבו שומעים גם במפתח הגאולה וגם בחיים עיקר. תודה רבה מראש, רק שאני אדע ששומעים אותי. אז תכתבו שומעים. מה אתם כותבים? מה? או שומעים? יופי. אם אצל שמואל היקר שומעים ורואים, אז אנחנו פנים מול פנים בעזרת השם. היום הקדוש ברוך הוא, בשביל להחיש את הגאולה, הוא פשוט קירב את הלבבות. זאת אומרת, שמואל נמצא בבאר שבע, אני נמצא בקצה השני, ואנחנו יכולים לדבר, לשמוע איש את רעהו, כאילו אנחנו פה. והנה יופי, גם מי שעלה עכשיו לחיים עיקר, רק שתגיד לי שאתם שומעים, בסדר? הנה, אם שולמית שם, או לא משנה מי, יש שם כמה שמות, תכתבי לי רק ששומעים, ובזה אני אוכל להמשיך את מה שהתחלתי. לנו, מי שחי מעל הטבע, אין לו שעות, נכון? אנחנו חיים מעל הטבע. וכשאתה חי מעל הטבע, אין את הדבר הזה, לילה, 2 בלילה, 1 בלילה. במיוחד בשעות האלה, שכביכול, זה לא כביכול, מיעוט התורה מתמעט ולא בכדי. ואני אסביר כמה דברים על מה שקורה היום, או מה שיקרה מחר, או מה שקורה בכלל, ונוכל להבין קצת יותר את המטריה הזאת שנקראת הזמן הזה. קודם כל אני מאוד מאוד שמח שהגענו לזמן הזה. כל יום צריך לברך שהחיינו והגיענו לזמן הזה. אתם יכולים להגיד אמן. למה? תכף אני אסביר לכם למה. רק תכתבו שם שומעים בצד של חיים עיקר, בצד השני, כי פה אמרו ששומעים, פה לא אמרו. מי שיכול לכתוב לי רק שורה, שומעים וזה הכל. ואז נוכל להמשיך בצורה חלקה, למרות שהכל בסדר נראה, אבל אם לא שומעים או כן שומעים, תכתבו, ואז אנחנו מסודרים ויכולים להמשיך בראש שקט. אז ככה. אז קודם כל, תשעה באב זה תאריך שקודם כל 9 הוא מלשון תשועה. 9 הוא מספר, בין כל המספרים, מספר מיוחד. וכאילו השם תושיע זה, בואו נראה, כתבתם או לא, שאני אדע רק מצוין, תודה, השם יברך אתכם. תודה רבה. וה9, כתוב שאת היום הזה הקדוש ברוך הוא יהפוך מיגון, כאילו מעצב לששון. זאת אומרת, כמה שהתעצבת ביום הזה, אם הבנת בכלל על מה אתה עצוב, או בכלל כל הדרך שלנו היום, היא למעט בשמחה. זה שהפכו את היום הזה ליום אבל ויגון, אני אישית לא חושב שזה נכון. לא שחלילה אני מתנגד לחז"ל, אבל לא, אני רק אומר שאילו יבינו את התקופה שיש בה היום, שבה אנחנו נמצאים, וניקח את הסימבוליות שיש במשפט,
על זה דיברו חכמים, שכולם בוכים, ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו, עקיבא, מה בית המקדש נשרף? שועלים הולכים בו. מה אתה צוחק? עכשיו שתבינו מי זה רבי עקיבא. רבי עקיבא זה האדם שמשה רבנו כשעלה לשמיים והראה לו הקדוש ברוך הוא את כל מה שהולך להיות בעולם, אמר לו, משה רבנו ישב, ראה אותו באיזה בקעה, נושא הרצאה או נושא שיעור על קוצו של יוד. יוד זה האות הכי קטנה בתורה. וקוצו של יוד היא עוד יותר קטנה. זאת אומרת, והוא נושא שיעור שמשה עמד שם מבולבל ולא הבין מילה ממה שרבי עקיבא דורש על אות אחת בתורה. אז הוא אמר, ראוי לתת את התורה לרבי עקיבא. זאת אומרת, משה מעיד, אז הוא אומר לו, כך עלה מלפניי וזה לא, וזה אני מחליט לתת איתך. וזה העניין של, כאילו, למה אני מביא את זה? כי רבי עקיבא צוחק וכולם בוכים, ואני מעדיף להיות בצד שלו. כי מי שמסתכל לעומק, במיוחד רבי עקיבא, שהוא היחידי שנכנס בין הארבעה אישים הגדולים, התנאים שנכנסו לפרדס, והיחידי שיצא ממנו בשלום. זאת אומרת, יצא ממנו שלם. זה רבי עקיבא. כל השלושה לא הצליחו לצאת. כל אחד קרא לו משהו אחר. אחד מת, אחד השתגע, אחד לא משנה. בקיצור, באחד כפר. זאת אומרת, ורק רבי עקיבא, הוא בעצם אמר מראש, להיזהר מאוד לכל האנשים שנכנסו. ובתוך כל הצום מתחיל להשפיע על הגרון, כנראה שזה צריך מים לשמן את המערכת. כי בחום הזה, אם לא תהיה ברירה, אז אני צריך ללגום איזה טיפת מים, כי זה יותר חשוב מהצום. אני מקווה שלא נצטרך. בקיצור, הקטע הוא שבו רבי עקיבא אומר להם, כל החכמים והתנאים, שעונים שאומרים לו, איך אתה צוחק בזמן כזה? או את הלהבות בית המקדש. הוא אמר להם, הוא פשוט התקדם קדימה במחשבות. הוא אמר להם, תראו, עכשיו כשאני רואה את זה נשרף, הרי הנביאים התנבאו, הודיעו ואמרו שבשני בתי מקדש יישרפו באותו תאריך. אבל הנביא יחזקאל ועוד נביאים כתבו שבית המקדש השלישי ייבנה. ואז תגיע הגאולה. ולכן רבי עקיבא, במקום להיכנס לעצבות, הוא אומר, קיבלתי עכשיו קבלה, קיבלתי עם נבואות של חורבן, שבדרך כלל נבואות רעות יכולות לא להתקיים. התקיימו, והנבואה השלישית, שבו יקום בית המקדש, אז אני שמח, כי יש לי הוכחה שזה הולך להיות. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את כל המאורעות שאנחנו חווים בימינו, בכל הזמנים האלה שאנחנו נמצאים בהם, במיוחד בשנים האחרונות, שבו בעצם העם התחלק לכמה חלקים, ולא בין ימין לשמאל. מה שעיצבו את הדעת, או יפנתו, או כישפו, זה שיש ימין ושמאל. אין דבר כזאת, אין חיה כזאת. אין ממשלת ימין ואין ממשלת שמאל. לא היה, לא יהיה, ובעזרת השם יעופו כל אלה מהחיים שלנו. ולכן צריכים להבין שאין ימין ושמאל. וימין ושמאל זה המצאה של כישוף, המצאה שבה ניתן דרך מה שנקרא חשיבת המונים, או הטיית חשיבתם של ההמונים, למצב שיש באמת ימין ושמאל, ואתה צריך להחליט אם אתה ימני או שמאלי. בשנים האלה, לפחות מאז שהתחילה החרטרונה, אז בעצם בו אתה כבר אין ימין ושמאל, יש קונספירטורים, אנשי אמת, ערים, כל מיני שמות שהמציאו, יודעים, ערים, מודעים, יש כאלה, ויש את כל המקושפים. באחוזים,
2-3% ערים, אלפית האחוז יודעת באמת מה קורה, ומשתמשת ועושה משהו, אלפית האחוז. וכל השאר נמצאים בצד ההוא שלא רוצים לדעת, שלא יודעים, כביכול, יודעים ולא רוצים לדעת, שלא יודעים כי זה כבד עליהם, או כל מיני סוגים של יושבי צדדים לראות מה יקרה. בינתיים הם מזריקים לעצמם, מחסנים את התינוקות שלהם, הולכים לרופאים, מתים בבתי המחלות, זאת אומרת, הכל בסדר לאלה שלא רוצים לדעת ושלא יודעים. אבל הנושא הרבה יותר מורכב. למה הוא נושא מורכב? כי אם אתה מבין, לפחות באחוז הקטן, שהמציאות שנחשפת אליה, היא באמת לא מה שחשבת. וכמו שקבעו חז"ל שזה עולם השקר, בארמית אלמא דשקרא. זאת אומרת, אם נחשפת, עכשיו מה קורה כשנחשפת? חלק מהתוכנית שלהם הייתה להכניס באמא שלך, באחיך, באחותך, בבן דוד שלך, בבן שלך, בסבא שלך, בסבתא שלך, בעובדים החברים שלך מהעבודה, שאומרים לך, תשמע, אתה הזיה מהלכת, יותר מזה, אתה אדם מסוכן, אתה אדם שבעצם מסכן את החיים שלך, ומסכן את החיים שלנו. זאת אומרת, אלו דברים שנאמרו, נמצאים עד הרגע הזה. אתמול דיברתי עם מישהי שאמרה לי, רבי חיים, תשמע, אין לי כבר כוחות. אין לי כוחות למשפחה שלי, אין לי כוחות לכל אלה שסובבים אותי, וסימנו אותי כמשוגעת. עכשיו, שתדעו, אני בטוח שגם אלה שעכשיו מקשיבים בשעה המאוחרת הזאת, שמי שמודע לכל מה שקורה, יודע שגם הוא חווה את החוויה הזאת. הוא חווה אותה. עכשיו, השאלה פה תלוי בעוצמות שלו בלדבוק באמת ולהסתכל לייזר, לא לראות את השכן, את האבא, את הבן דוד, את הבן, את האמא שהיא נגדך. יא בני, השתגעת, לך תיקח תרופות. יש, או אחותי, משהו השתבש אצלך, או אשתי, תעשי לי טובה, לכי לטיפול, או בעלי, זה מוכר לכם? יש פה מי שרואה את השידור היום ומחר, או מחרתיים, לא משנה מתי, בהחלט זה מוכר לו. שמעתי את זה כבר מהרבה מאוד אנשים. אבל תדעו דבר אחד, מי הוא האדם החזק בעולם? זה שלא מעניין אותו מה אומרים עליו, מה חושבים עליו, איך מתארים אותו. הוא לא, כי שאתה או את איש או אשת אמת, אתה צריך ללכת עם האמת עד הסוף. למה? כי המבחן הסופי נמצא עכשיו. במבחן הסופי בו אתה עומד או עומדת, זה עכשיו הזמן שאם אכפת לך מבורא עולם, או אכפת לך מהשכן, מהבעל, מהאישה, מהילדים, פה המבחן שלך. אם הצליחו להכריע אותך ופרשת, מה שקרה להרבה אנשים, או שהשאירו, דחקו את זה באיזה פינה, זאת אומרת, הפסדת את המשחק. למה? כי הרי זה נקראת כל התקופה הזאת חבלים, זה לאחוז בחבל, חבלי משיח, חבלי יולדת, חבלי לידה, כל מה שתקרא לזה זה חבלים. הקדוש ברוך הוא מנפנף את החבל. מנפנף זה או כמו לקפוץ על חבל. נכון שהיינו ילדים, היינו קופצים על חבל. ואז הקפיצה על חבל, אתה רואה את הכל מסתובב סביבך, טק, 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 ואתה יודע לקפוץ רגל אחת, שני רגליים, והחבל מסתובב, ואתה קופץ, את קופצת, וככה זה, סיימת את המשחק, לא נכשלת. וזה היינו ילדים, היינו עושים את זה בקלות. עכשיו, כשאתה ילד גדול, אז למה אתה לא עושה את זה? למה אתה לא קופץ? או למה אם אתה עכשיו מרגיש שכל העולם מתנועע, למה אתה לא מחזיק בשני ידיים, בכל הכוח שלך בחבל, ולהגיד, זאת האמת, זאת הדרך שלי, שמהדרך הזאת אני יודע ב1,000,000% שאני צודק. ולא רק בגלל כל ההוכחות והראיות,
אלא בגלל שיום אחד התעוררת והבנת שעוד שקר נחשף ועוד שקר, ואז אתה מבין איך בנו פה מגדל קלפים עצום עד השנייה הזאת של שקרים. ומתוך אותם שקרים צומחת אמת מעוותת שאנשים מאמינים בה והם הולכים לבחור. במי אתם בוחרים? באיזה יצורים? במי? תחשבו רגע. הרי היו כמה שירי מחאה שהם בעצם באו מהרחוב, אבל כולם הזדהו איתם. נכון, היה איזו מדינה, יש לנו שרים, רק על כיסא חושבים. אתה מעניין אותם? מישהו ראש העיר מעניין אותך? אתה מעניין אותו? אתה ברגע אתה בטמטומך בחרת בו, הפכת אותו לסחטן הכי גדול שלך או שלך. למה? שימו לב, תרימו ראש בכל עיר. אחד, קודם כל, היא כולה מצולמת. זאת אומרת, היא כל דקה תוכנת לך את הכיס. אתה בפקק, אתה זה. אז פנית טיפה ימינה, טק, צילמת טק 500 שקל. טק זזת ואתה צובר. יש אחד עם קורקינט שהלך בלי כסדה או בלי זה, 75,000 שקל בהוצאה לפועל, נהיה לו כבר 100,000 שקל, וזה רק ההתחלה ואין לו מאיפה לשלם על זה שהוא נסע בגינה בקורקינט. אז תבינו, הם יוצרים חוקים, הם מוכרים לך מכשירים, ולא רק עוקפים את החוקים, שהכל תעשייה של כסף. אז מה, אתה מטומטם? אתה הולך לבחור באיזה ייצור? תבחר בייצור שאומר לך, אני הולך לבטל את כל הכנסות. סוף סוף איזה ראש עיר חכם, מי שרוצה להתמודד על ראש עיר, אני מבטל את המצלמות, אני מבטל בעיר, מעיף את הכל, מעיף את הכחול לבן, את האדום לבן, מעיף את הכל. עכשיו, למה זה לא יקרה כביכול? כי אתם שותקים. השתיקה היא אם או אבי אבות התאומה של ההסכמה. השתיקה. עכשיו, כשאתה אומר, מה אתם רוצים שנעשה? אני אחד, אז אומר לך, תשמע. קודם כל תנסה להתאחד. אם 10 אנשים התאחדו, ואני אומר את זה, הרי למה חרב בית המקדש? הרי אם אתה בוכה על מה שנחרב לפני 2000 ומשהו שנה, אז בוא תבכה על איך עכשיו הוא לא נבנה. שם אתה צריך לבכות כל השנה, לפחות שעה ביום, כמו רבי נחמן אומר. לך, תעשה התבודדות, שב שעה עם עצמך, תן לעצמך סתירות, תבכה לבורא עולם, אבא, עד מתי? עד מתי תמשיך הטמטמת, חוגרת, שובקת, הורסת, משגעת, מטרפת את השכל? עד מתי תמשיך? כמה זמן, או כמו שאומרים בתהילים, עד מתי רשעים יעלוזו? עד מתי? עכשיו, יש לכל דבר, לא רק להגיד את הבעיה, יש לכל דבר להביא את הפתרון, כי כשאתה יודע את הבעיה, אז הפתרון הרבה יותר קל. עכשיו, אז בואו רגע נחזיר את הכל אחורה בזמן. יש עם ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל ומנידת ישראל. מנידה, אתם יודעים, לאישה יש מחזור, שזה נידה, טומאה, אסור להתקרב אליו. המנידה זה מה שאתה חי בה, אתה נמצא בנידת אישה יום ולילה. זאת אומרת, זה שאתה מתרחק מאשתך, או זה כלום, לעומת שאתה לא מתרחק מהמנידה, שהיא בעצם אבי אבות הטומאה. שתבינו רגע על מה מדובר. עכשיו, הקטע הוא של המנידה לא שייכת לעם ישראל ולארץ ישראל, ואתם רואים מה עשתה המנידה הזאת. זאת אומרת, משנות הקמתה ועד הרגע הזה. תדעו, נכון שאנחנו רואים כבישים, אבל אני מחזיר אתכם רגע לרבי עקיבא, לרבי שמעון בר יוחאי, שהוא בעצם, אתם רואים שהיום, בשנים האלה, מיליונים עולים אליו. אין כזה דבר, דוגמה בעולם, שמיליונים הולכים למישהו שמת לפני מעל 2000 שנה, ואתה הולך אליו כאילו הוא נפטר לך אתמול. זאת אומרת, לאן אתה הולך אליו? לבקש ממנו, להזדהות איתו. למה אתה הולך לרבי שמעון בר יוחאי? לקבל ניסים, לפתור בעיות. אז זאת אומרת, רגע, בוא נבדוק מי הוא האיש. ומה בעצם כאן קרה?
ולמה זה, אם עולים היום, זה שייך להיום. הוא דיבר אז, בשביל זה רדפו אותו. עכשיו, זה לא המפגש שלו עם אליהו הנביא. המפגש שלו עם אליהו הנביא, זה מה שהוא היה במערה בשביל לכתוב את הזוהר. אבל הוא נרדף, כמו שאף אחד אחר לא נרדף. על מה הוא נרדף? הוא לא רצח מלכים יווניים ורומאים, הוא לא. הוא אמר 3 משפטים. ושלושת המשפטים שהוא אמר, רבי שמעון בר יוחאי, נעשים כיום בפועל, כאן במנידה, הוא הזהיר, על מה מדובר? אמרו שם 3 שנפגשו, אחד בין גרים, לא משנה השמות, זה לא הקטע, ובא ומשבח את מה יפים מעשיה של אומה זאת. אומה זאת, זאת אותה אומה שהיא נקראת היום בלי ה-A, בורג והמעשים שלה הם בעצם בכל העולם, ומה הרעיון? מה היא עושה? אז הוא אומר, תשמע, הוא אומר, תראה איזה יופי, בנו כבישים, בנו רכבות. הוא אומר להם, איפה השכל שלכם? למי בנו? למי בנו? העירייה, למי בנתה מדרכות, אדום לבן, כחול לבן, מצלמות, נתיבים? למי בנתה האומה הזאת? לקחת ממכם כנסות, מיסים, עד שתחנקו. על זה הזהיר רבי שמעון בר יוחאי לפני 2000 משהו שנה, ראה את צפונות העתיד. כמובן שהשם יראה לו. דבר שני, הוא אומר לו, תראה, בנו את קן יוון, שווקים, תראו את קן יוון, כנסו לקן יוון. בלעז, קניון. קן יוון אומר לו, השתגעתם? אתם לא רואים? מה זה הקן יוון? זה מקום להעמיד בו זונות. מי שנכנס לקניון, אני רוצה לספר לכם משהו אישי, שפעם קראו לחלבן, לרבי חיים כהן, קרוב משפחה שלו שפתח חנות בקניון גבעתיים. ולא נעים, משפחה וזה, וביקשו ממנו. הוא רק נכנס לקן יוון, ככה הוא סיפר לי, ובכלל, הוא רק נכנס. הוא הרגיש את הטומאה העצומה במקום הזה. אגב, גם אני מרגיש את זה, כשנכנס לקן יוון, משהו לא מסתדר לי בגוף, אני כולי לא נמצא לפעמים אתה חייב להיכנס, לקנות איזה משהו אבל אין לך ברירה. אבל מי שמרגיש את הטומאה של המקום, אז כמו שהוא אמר, להעמיד שם זונות. איך מעמידים שם זונות? אם היום תלכו ברחובות ותראו מה לובשות הבנות, במיוחד מגיל 0 לגיל 100. זאת אומרת, מה לובשות הבנות ומה הן קונות? הן קונות חוטים. והם אומרים שזה בגד. מכירים את הסיפור על המלך העירום? מספר אותו למי שרק להזכיר אותו ככה בתוך העניין. פעם היה מלך, והמלך הזה כל כך אהב בגדים, זה סיפור משל שבא לכל החיים שלנו. לא רק בסיפור של הבגדים שמוכרים בקן יוון. תראו כמה זה דומה וכמה זה קשור למציאות של היום. אותו מלך אהב בגדים, הביא לו חייטים מכל העולם. בסוף הביא 2 חייטים מומחים, 2 החייטים האלה בהתחלה קלטו את הטמטמיות שלו, ואז היו תופרים לו בגדים מפוארים. הוא היה הולך לעם, מציג את הבגדים, איזה בגדים, איזה... ואז החייטים אמרו, הבינו את הטרפת של המלך, ואז כל פעם הורידו לו בביגוד, פעם בלי שרבולים, פעם בלי זה, פעם בלי זה, פעם בלי זה, כל פעם הורידו לו משהו, פעם מכנסיים קצרות, פעם נעליים, פעם יחף, פעם זה. בסוף העלו אותו, אמרו לו, תשמע, אנחנו תפרנו לך פה חליפה, משהו מטורף. הוציא אותו עם תחתוני המלכות, והוא יוצא לעיר. עכשיו, אצל הקהל בעיר, היה תאריך קבוע פעם בשבוע, שבו המלך עושה תצוגת אופנה. מציג את מה שתפרו לו אותם אנשים. הולך, חוזר. עכשיו, כל הקהל מריע על החליפה החדשה של המלך.
שהחייטים המדופלמים עומדים בקצה הבמה כמו כל שבוע ושבוע, וכל פעם מראים את תפארת יצירתם. ואז מה קורה? כולם מסתכלים, המלך הערום, אין עליו כלום, חוטיני, ביקיני. בקיצור, יוצא עם תחתונים. וכולם צועקים ומריעים, איזה חליפה יפה, כי חס חלילה מי שיגיד משהו לא טוב על המלך, יערף ראשו, מוחאים לו כפיים. עומד ילד קטן, זאת אומרת, ילד קטן זה בעצם זה שרואה את האמת. ילד קטן, ואז בתוך הקהל יש שקט, אחרי שמריעים, אבל הוא אומר, וכולם שומעים, אבל אבא, אמא, המלך בכלל ערום. וואו, מסתרר שקט. המלך מסתכל, קולט שהוא ערום, ברח מהבמה. מה המשל, מה הנמשל? כולם יודעים מה הנמשל, המשל אני רק נוגע להיום. כשאתה או אישה הולכת לקן יוון, החנות של הביקיני חוטיני מוכרים לה 2 חוטים. ואתם יודעים כמה עולים 2 החוטים? יותר מחליפה של מלך. איך זה יכול להיות? המוצר עם כלום בד עולה, יכול להגיע לאלפי שקלים. עכשיו, אבל מה האישה או הנערה שלובשת? מה היא לא יודעת שהיא ערומה? זאת אומרת, מה קורה מהמעבר מהבית שלה, שאם חס וחלילה מישהו, החלון יהיה פתוח, יראו אותה עם חזייה או בלי, אז היא ישר תיכנס לפניקה. אבל זה שהיא בעצמה מורידה מעצמה את הכל והולכת בתוך העיר, בתוך הבריכה, בבית מלון, בחוף הים, בבריכה הציבורית, בקנטרי, בחנטרי, בשמנטרי, שתבינו שהיא בעצם הולכת עם חוט, אבל היא ערומה. המלך עירום, אין לו באמת בגדים, וזה מה שקורה בקן יוון. תיכנסו, לא, זה רק התחלתי מהחוטיני והביקיני. אני אמשיך לסטרפלס, לזה שכל הבטן שלה בחוץ, הטוחס שלה בחוץ, הרגליים שלה בחוץ, אין משהו שאולי מסתיר לה. יש כזה פתגם בחז"ל שכתוב, מכסה טפח ומגלה טפחיים. זאת אומרת, היא אולי שמה איזה חולצונת או איזה כותונת, אבל זה מראה את כל הגוף שלה. זאת אומרת, היא חיסתה סנטימטר, אבל כולם רואים אותה ערומה. עכשיו, זה הזהיר רבי שמעון בר יוחאי, שהקן יוון הוא המרכז לזנות, לזימה, שהוא מוכיח את זה כרגע. תצאו לרחובות. תצאו ותלכו ותראו, לא בבני ברק, אבל תצאו לרחובות. בתל אביב, או בכל מקום שיש שם קן יוון. אני אומר לכם, הרוב ערומות. מה אני אעשה? זה רבי שמעון מזהיר, ואומר למה? אחר כך הדבר השלישי שמתפאר בו בן גרים, או מי שהיה שם, ואומר, תראו איזה מעשים יפים. בנו בריכות שחייה, מגלשות, סאונות, ספא. מה הבילוי של נשות ישראל היום? מסאז' וספא, שזה גם מסאז', ובריכה לעמוד שם ערומה, והוא ערום. אתם קולטים לאיפה הידרדרו? אז זה הזהיר רבי שמעון בר יוחאי, שאמר שכל זה לענג את גופם. והוא המשיך על מה שאני עכשיו מדבר. הם עשו את הכל, מלכתחילה אומר, לצורכי עצמם עשו. ואם עשו לצורכי עצמם, אז רגע, אנחנו היום מסתכלים בכלל על בית המקדש. איפה בית המקדש שחרב? בעיניים של אלו. הרי כל אחד או אחת היום טרודים בבעיות שלהם האישיות. האם מישהו רוצה לפטר אותה, השני יש לו ריב עם השופט, השלישי יש לו ריב עם האח שלו ועם הבן דוד שלו ועם הסבתא שלו ובגירושים. כל אחד נמצא בתהליך אחר. בתי המשפט בחרטת מדינת ישראל
לא רק שמפוצצים במחשבה תחילה בים של עבודה, מינו פה כל כך הרבה עורכי דין, זאת אומרת שאין לזה אח ורע מבחינה סטטיסטית, לשום מקום בעולם. זאת אומרת, על כל עורך דין אחד, יש אחד מ-20-30 עורך דין. בעולם זה אחד ממיליון. למה צריך כל כך הרבה עורך דין? מה אתם נמצאים כל כך במחלוקות? זאת אומרת, זה חלק מהעניין של שליטה בבני אדם, שזה תוכנן הכל מראש. זאת אומרת, מה זה תוכנן הכל מראש? הרי מי כתב את ספר החוקים? את ספר החוקים כתב אדם. ומי? אחד שמתמצא במשפטים. אז אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. מהו המקצוע שבו אתה חייב להיות שקרן, אבא של השקרנים, ערמומי כמו נחש פטן? איזה מקצוע זה שאתה חייב להיות פה את כל התכונות האנושיות הכי גרועות שיש? אתה חייב להיות שקרן, אתה חייב להיות... אתם יודעים שיש חוק. תקשיבו טוב, אני מדבר בשיא הרצינות. אמת דיברתי, אתה רושם תצהיר, ואתה חותם למטה שאני יודע את כל העונשים הקבועים בחוק. אני לתומי, כשנתקלתי במקום קרוב, שמישהו או מישהי מילתה תצהיר שכל כולו שקר. דברים שלא היו ולא. אז אני הולך לשופט ואני אומר לו, אני מבקש לתבוע אותו שהתצהיר הזה כולו שקר, ושיפעיל את העונשים הקבועים בחוק. תסתכל עליי מלמעלה, ואני תגיד לי, אתה השתגעת? אין דבר כזה, אף אחד לא עוקף את החוק הזה. זאת אומרת, התצהיר, אתה יכול לכתוב שאתה הבעלים של עזריאלי, כשאתה לא הבעלים, לחתום שאתה יודע את כל העונשים שקבועים בחוק, ואף אחד לא יעשה לך כלום. חוק שלא נעקף. זאת אומרת, איך אתה רוצה הרי מי הוא שופט במנידה? יש אומרים לי, לך לבית המשפט על יוון, שזה העולם התחתון הכי גדול. תגידו, השתגעתם? הרי אם בבתי משפט הזוטרים שמו את הקופים, את האנשים הכי מוטרפים שיכולים להיות עם בלי טיפת משכל, אלא רק כמה שיותר רשע, כך הוא יותר שופט. וזה לא סתם שמו את האנשים האלה, ולא סתם בחרו בהם, אלא להיות כמו שהם עושים, לעקוף חוקים שרשמו אותם אנשים שרוצים שאתה ואתה ואת וכולנו נחיה תחת כפיפות של חוקים. זאת אומרת, זה מתחיל בחוקי רווחה, בחוקי חינוך חינם, עוד מעט חיסון חובה, ללדת בזה, וכל החוקים הם בעצם משרתים אג'נדה אחת שהיא נגדך. אז אם באמת יש דמו וחרטה, אז למה אתה לא מוחה? הרי זה שקר. איפה הילד שיצעק המלך ערום? אז הנה, הוא נמצא לפניכם. אז אני צועק, אז מה? אומרים, תשמע, ניתן לו עוד זפתה ועוד שפחה. שימשיך לצעוק, אני אגביל אותו. אם הוא בפיסטוק היה לו 100,000 צפיות, אני אעשה לו 100 צפיות. זה מה שהם עושים לי באמת. למה? מה הם צריכים? מישהו שמביא את האמת? שאנשים אולי ישמעו? אז אני אומר, אבל נתחכמה להם. אנחנו צריכים להתחכם לפיסטוק, למצוא דרך, איך להגיע ל1,000,000 צפיות. אז אנחנו באמת מחפשים את הדרך, כל הדרכים הובילו שזה עולה מלא כסף. עכשיו, יש לי את היכולת לעשות חלק מזה, אבל שביקשתי מאנשים שיעלו ויעשרו לפחות ויתרמו, פה כולם נעלמו באלף ונעלמו בעין. נעלם זה אחד שהופך לאילם באלף, ונעלם זה אחד שבא לשידור, שומע, נהנה, מציל את החיים שלו, מחר כותב אצלו פוסטים ולא מביא דברים בשם אומרם, ואם הוא מפורסם, וזה מה שקורה הרבה, מביא ועושה למחרת מעתיק את מה שעכשיו אמרתי כאן, או שאמרתי בשיעורים קודמים, אחד לאחד אפילו לא משנה, ויש לו תואר, לא סתם אחד מהם של עורך דין, עוכר דין, או כל מיני כאלה. אז תבינו רגע, שכל מערכת החקיקה הזאת היא בעצם המלחמה הגדולה נגד בורא עולם. למה? הם בועטים בעיטה ישירה בתורת משה. והבעיטה הזאת זה החורבן הבית. למה על זה
אתה לא מתאבל? למה על זה אתה לא צם? למה על זה אתה לא קם? למה אתה ממשיך או ממשיכה לשתוק? למה? הרי הכוח שלך, של עם ישראל, אומרים, כמו תולעת, תולעת יעקב, אל תראי תולעת, מה זה התולעת? תולעת היא, ככה אתה מועך אותה. אבל יש לה פה קטנצ'יק. אני ראיתי את זה בעיניים. נכנסת בארון, כמה כאלה קטנות, רכוכיות, אבל פה קטן עם שתי שיניים. מורידה דלתות מעץ, מורידה ארונות שלמים. אתה רואה אותם מתפרקים מהתולעת. זאת אומרת, מוסר השכל שלך, אומרת שמה, התולעת היא אולי קטנה ורכוכית ושבירה ונמעכת, אבל יש לה כוח עצום בפה. אין לעם ישראל אלא כל כוחו אלא בפיו. עכשיו אני הולך לגוע, שנבין רגע איפה אנחנו נמצאים. אתם זוכרים שדיברתי כבר כמה חודשים, כל השיעורים מתועדים, כותב בפוסטים, כותב בכל מיני מקומות, שמלחמה אמורה לפרוץ עכשיו, אחרי תשעה באב. והיא הזמן שימשך בין הפריצה שלה, יכול להיות ברחמי וחסדי השם, שהוא יהיה ערך אפיים, וימשוך את זה עוד יומיים שלושה. אני מניח שאחרי י"ב באב, שבו זה התאריך של אליהו הנביא, וזה התאריך של רבי חיים כהן החלבן, שהוא מחזיק את מפתח הגאולה, ובשביל שעם ישראל יעבור את הימים, ואנחנו עברנו אותם כל יום, שתדעו, אני נושא תפילה, ואומר, אבא, לא היום, לא היום, כי זה לא זמן טוב לישראל. כי כתוב שהימים הטובים של ישראל מתחילים אחרי יוד. יוד, אחרי 10 לאב, זה ימים שעם ישראל שמור ומוגן. יחסית, כמובן כל אחד לפי העניין שלו. ובאמת אני כל כך שמח שאני, אפילו בתוך היום העצוב הזה אני שמח. כאילו הוא אומר, טוב, מצד אחד חרבת, אבל מצד שני, בגלל שאתה רואה את הצורה בעל הטבע, מסתכל מלמעלה על המגרש, אז אני רואה ואומר, תודו לשם שהגענו ל9 באב ולא פרצה המלחמה. אם היא תפרוץ מחר, הכל טוב. מחרתיים עוד יותר טוב. אחרי מחרתיים עוד יותר טוב. והכוח הכי חזק שלה, זאת אומרת, אם היא לשלילה, אז זה יהיה בסוכות. בדיוק אחרי הושענא רבה. שמתם לב מה אמרתי? כי זה התאריך שמוצא הושענא רבה, ממנו צריכה לפרוץ, זה לא רק מלחמה, משהו גדול בעולם. עכשיו תראו, המלחמה הזאת של היום היא מבוימת. זאת שתגיע וזאת שהייתה. אבל מה יקרה? הקדוש ברוך הוא יבוא ויקלקל להם את התוכניות. כתוב שהוא ילעג למו, ישחק למו, יצחק למו. השם יצחק מהם. כל מה בניתם? משחטות, לייזרים, רחפנים. בואו תראו איך הוא במיליארדית השנייה הופך את הכל לאבק באפר. וזה הולך לקרות, בעזרת השם, בקרוב. ולמה זה טוב שזה יקרה? כי זאת תחילתה של גאולה אמיתית. תחילת הגאולה התחילה כבר במוצאי סוכות לפני 2, עוד מעט 3, שזה נקרא חבל עזה, ואתם יודעים, זה יום שמחת תורה. שמה התחילה, אבל, ושמה הקדוש ברוך הוא בעצם בא להאיר בעין ולהאיר באלף. להגיד לכם, תראו, יש לכם ראש ממשלה, יש לכם שרים, יש לכם צדיקי למד, יש לכם אלופים, יש לכם עלובים, יש לכם פיקוד ומטה, יש לכם טנקים, מרכבות, פגזים, אבל יש לכם חיילים ואנשים מתים בכל מטר, ולא מעט אנשים. זה לא 2003, לא. זה עם שלם שכל המורל שלו
הפך לאפס, הפחד והשקשוק מכל הזעקה וריצות, שאנשים מתים בדרך לריצה לממד או ריצה למקלט. נפצעים, נשברים, מתים, מה שאתם רוצים, רק מהפחד. והפחד שלהם ממה? מהצליל והתדר של ההזעקה והתשקורת. המלחמה האמיתית שקרתה ותקרה ממש בימים האלה, היא תהיה בתוך התשקורת, כי גם היום היא בתוך התקשורת. לא משנה אם בכף היד שלך או שלה, או בטלוויזיה, או במה שהיא יצרה לאנשים במוח, וזאת תהיה שיחת היום שלכם. ואם תשמעו את ההזעקה, אז אתם תרוצו יחד עם הילדים למקלט. עכשיו, כשזה חוסר אמונה וחוסר ביטחון וחוסר שעולה על חוסר אחר ועולה על חוסר אחר, כי זה בא שקרה לעם ישראל. איבד את דתו, בגלל שהוא לא רואה איך אתה מוסיף למילה דת את האות עין. זה העיניים שאתה רואה, אז זה יוצא בין דת לדעת, יש עיניים, או שהן חסרות, וכדאי שתכניס לדת שלך את העין, את הדעת. כי כשאתה יודע, זה כבר עולם אחר. אבל כשאתה לא רוצה לדעת, ואתה נשאר בדלת ותף, אז אתה בעצם תקוע עם איזושהי מחשבה מושתלת, שככה לימדו אותך רבותיך, שאתה לא יודע מי הם רבותיך. אתה לא מבין מי הם. ולכן, כל הסיפור של, הרי אם אנחנו רוצים להיות חכמים, אז צריכים להבין, יש לנו נביא, או כמה נביאים, שמדברים על תקומה, שובו אליי ואשובה אליכם. זאת אומרת, אתם רק צריכים לעשות תשובה קטנה. ואז בנביא מלאכי, אני מציע שתקראו מה שכתבתי, העליתי בפדים, שמדים, אני יודע איך קוראים לכל הדברים האלה, בפיסטוק, שתקראו מה שכתבתי על הסדר של הגאולה ועל קולו של אליהו הנביא, שאנחנו צריכים לשאוף שהוא יתגלה. וכדאי מאוד שתבקשו מוצאי שבת, או תבקשו כבר היום על אליהו הנביא. כי אליהו הנביא הוא הקול המבשר. אנחנו אומרים בראש השנה, וקוראים כמה פעמים, וגם ביום כיפורים, וגם בשמחת תורה, וגם בהרבה מקומות. קול מבשר, מבשר ואומר. בואו רגע שתבינו רגע של מי הקול, מה הוא מבשר, ומה הוא עוד פעם מבשר, ומה הוא עוד פעם אומר. שתדעו שאליהו הנביא, זה המלאך הכי חזק בשמיים. המלאך ששולט בעולם היום זה השטן, אבל המלאך נגד וחזק ממנו זה אליהו הנביא. יש תיאור על המשיח, מי שמכיר, על הלוויתן, שהשם משחק איתו 3 שעות לפני שקיעת הלילה. משחק עם הלוויתן 3 שעות. ויש את שור הבר. הלוויתן נמצא במעמקי האוקיינוסים, שאין לנו, זאת אומרת, אם הוא היה מתרבה, העולם היה נחרב. אז השם סירס אותו, פשוט לקח לו את הנקבה, והוריד לו את החשק. ואז אין לו על מה להתרבות, ואז הוא לא מחריב את העולם. אבל הוא כל כך גדול ועצום, שהוא בולע את כמעט ים שלם, זאת אומרת, הוא גודל של ים. אבל זה רק במשל והנמשל. לעומתו יש את שור הבר. זה שמי שמכיר את הסיפור על שור הבר, הוא נמצא גם בשירים של שור הבר של המשיח. זה על גדליה בן עזרא, שהוא שר על, שהוא הסתובב בעולם, וחיפש את שור הבר. שור הבר נמצא ביבשה, והלוויתן נמצא בים. שור הבר בשביל לחיות, הוא מקלה עשב של אלפי ערים גבוהים וענקיים. והקדוש ברוך הוא מצמיח את העשב הזה
מדי יום ביומו, שאותו שור הבר של המשיח, שנבראו שניהם בששת ימי בראשית, לא העיד עליהם הכתוב, אלא המדרש והקבלה והסוד מדברים על הלוויתן, ולכן בסוכות, שבו צריכה להיפתח הגאולה, אז זאת אומרת, יהיה ריב גדול בין המלחמה, שזה גם מטאפורה, זה משל. זאת אומרת, היום המלחמה הגדולה הולכת להיות בים. זאת אומרת, כל השי הציצי וכל אלה של, אתם רואים, גרמניה, צוללות, כל הסיפורים האלה, מול היבשה. ביבשה נמצא שור, זאת אומרת, המלחמה היא בין הים ליבשה. כאילו בין שור הבר לבין הלוויתן עצמו. עכשיו, אותו לוויתן, השחט אותו הקדוש ברוך הוא, וגם את השור. כי שני אלה, זה כמובן מטאפורה לדברים עצומים, אבל זה לא השיעור עכשיו. אני רק מביא את זה מתוך העניין, שתבינו רגע מה זה ברוחני. זאת אומרת, ישחט, ואומר שיעשה סוכה אחת ענקית, יביא את כל אלה שישארו בגאולה, ויאכלו מבשרו של השור ובשרו של הלוויתן, זאת אומרת שזה יהיה מעדן הכי גדול שהיה אי פעם. זאת אומרת שיספיק לעם שלם, לעולם שישאר פה אחרי אותה מלחמה. עכשיו, אם ירצה השם, ואנחנו אכן נזכה, כי הזמן הוא זמן של זכויות, ולא שיש לנו זכויות או אין לנו זכויות, הקדוש ברוך הוא יגלגל את הזכות אפילו על 10 אנשים. 10 אנשים לא שהם צדיקים והוא יושב שם פתח תקווה והוא בעפולה. לא. 10 אנשים שמאוחדים סביב מנהיג אחד. תקשיבו טוב. מאמינים בו בכל ליבם ונפשם. זאת אומרת שיגיעו לדרגה כמו שעומד אלישע, ורואה את רבו עולה עם סוסים, שערה, שמיים, רק הוא רואה, כי רק הוא נביא. ואף אחד לא יכול לראות את זה, רק הוא. ואז הוא קורא לו, אבי, אבי. זאת אומרת, הוא קורא לו פעמיים אבי. זאת אומרת, אם 10 אנשים, או 400 או 600 או 1,000 או 100,000, יצליחו להגיע ולהתאחד סביב מנהיג אחד שהשם בחר בו, והם לא יודעים אם הוא בחר בו או לא, הם מרגישים שהאיש הזה הוא האיש שאיתו הם מוכנים ללכת לכל מקום. וכש10 כאלה, בלי אינטריגות, בלי מחשבות, בלי סילקות העמלק מזמן, זה אגב מה שקרה, אבל הם לא היו 10. לתלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, שהייתה מסוגלות דרכם להביא את הגאולה, אבל זה לא קרה, כי הם לא היו 10. כי 10, הכוח של 10 או 10, זה קרה לאיש אחר גדול, הארי הקדוש, שעכשיו, שבוע שעבר, בימים האחרונים, היה היום שלו. והארי הקדוש הוא בעצם זה שפתח לנו את השכל, את המוח, ואת כל מה שאנחנו מכירים היום הוא תיקן. וזה תיקונים גבוהים, חידושים עצומים, שהוא נשלח לכמה שנים, ואם היה לדור הזה זכויות, שהדור ההוא של אז, היה מגיע המשיח. עכשיו, מה קרה? הוא עשה הזמן, הוא חיכה לזמן הזה, ואז ביום העשירי, או לא משנה, זאת אומרת השתתפו איתו 10, היו לו יותר מ10 תלמידים. והוא אמר להם, חיכה ליום שישי, והוא כבר כולו רוצה ללבוש חליפת משיח. הוא יודע שזה זמן, הרי הוא רואה את מה שאנחנו לא רואים. הארי זה, אין לתאר אותו בכלל במילים. בקיצור, הוא רואה והוא יודע שזה זמן שיכול להביא לגאולה. אז אומרים לו, בוא תעשה ניסיון, זאת אומרת, הוא מגיע אליהו הנביא, הוא אומר לו, בוא תעשה ניסיון.
אומר להם, תראו, עכשיו בוקר מוקדם, פללנו נץ, עכשיו, כמו שאתם אומר להם, לוקחים כמה פקלאות, אנחנו כבר לוקחים רכב, עולים לירושלים. האלה שהתלמידים שלו ערערו. מה ערערו? ואמרו לו, תשמע, מן הדין, מן הצדק, שנודיע לנשותנו שאנחנו הולכים. ערב שבת בכל זאת. הם ערערו אחרי דברי הרב. הם לא שמעו לו. הוא אמר להם, עכשיו עולים לירושלים. לא צריך להודיע לאף אחד. קחו את הפקלאות, עולים. אומר להם, אחרי שאמרו לו, צריכים להודיע לנשותנו, אמר להם, בדקה הזאת, הפסיד העולם והפסדנו אנחנו, והפסדתם אותי, כי אני יוצא מהעולם. הפסדנו את הגאולה. היה שעת רצון. שעת הרצון נבלמה ונחסמה על ידי יצר הרע הפנימי של התלמידים של הארי הקדוש. מהו היצר הרע? האישה. אני צריך להגיד לאישה ולא לשמוע על הרב, פקפקת ברב. הרי כל הרעיון הזה, וזה לא סתם רב, זה לא מישהו, אתם יודעים, שזה לבש פיג'מה והחליט שהוא עולה על ההר וצועק שהנובים הגיע הזמן, חרטתכם. זאת אומרת, זה לא אלה, זה לא המלאכי פנקה, זה הארי. והארי אומר להם, עכשיו עולים לירושלים, אומר להם, אילו הייתם לא מערערים, לא בעין, לא באי, הייתם זוכים להביא לעולם את הגאולה. ערערתם. שאלו את רבי שמעון בר יוחאי, ואת רבי מאיר, ואת יונתן בן עוזיאל, ואת כל האנשים הכי גדולים שהיו בתקופה של רבי עקיבא. ושאלו אותם, איך הגעתם להשגות ולכוחות שקיבלתם? כל אחד ענה בנפרד. בזכות דבר אחד, מעולם ולעולם לא ערערנו, לא בעין ולא באי. ערעור זה גם לערער על מצב, וערעור זה מחשבה קטנה כזאת שנכנסת, אולי הרבי לא צודק, אולי הוא יש לו איזה נגיעה, אולי כל מיני המלאקים, שזה נקרא הספק הקטן, שנמצא, אומר, מעולם לא ערערנו על רבי עקיבא, על רבנו. מעולם לא חשבנו שיש בו איזשהו זיק של אלפית המיליארדית של מחשבה זרה. ובגלל שמעולם לא ערערנו, ראו בשמיים את האמונה. אמנם לא היינו 10, כי אם היינו 10 היינו מביאים משיח, יחד עם רבי עקיבא. עוד לא היה את הרצון, אבל זכותם עמדה להם שהם לא ערערו, לא חשבו מחשבות של מיליארדית המחשבה, אף פעם על רבם. בשבילהם שליח השם, מלאך צבאות השם, שומעים לו כל מה שהוא אומר, וזה מביא את הגאולה. אותו דבר ברגע הזה. אילו היו, בעזרת השם יהיו, 10 אנשים, מאוחדים בלב ובנפש, מאוחדים, מגובשים, ואין להם שום מחשבה כלל, שום מחשבה. הרבי אמר, הרבי יודע, אנחנו איתו באש ובמים. אנחנו, אמר לנו לעלות, לא שואלים את האנשים, לא שואלים את הנכדים, לא משנה מה קבעת, הרבי הוא הכי חשוב מהכל. וברגע שהוא הכי חשוב מהכל, חד הקנישתא. חד הקנישתא בארמית זה בית כנסת אחד. בית כנסת אחד שיש בו 10 אנשים מניין, שכולם
תמימי דעים ודעות בלי מחשבות קשות או זרות כלל וכלל. הולכים אחרי הרבי באמונה, אלו יביאו את הגאולה. אלו המושיעים, העולים בהר ציון, עולים ומתעלים מעל הר הספקות. כי מהו הר הספקות? זה עשיו. זה אותו טראמפ שאנשים מאמינים בו היום. הרי מי זה טראמפ? כל האידיוטים האלה שהם, הרי הוא עשיו עצמו, אתה יכול לראות בעיניים שזה עשיו. איך אתה יכול לראות שזה עשיו? כי קודם כל התיאור החיצוני מתאים בדיוק לתיאור של התורה. הרי מה קרה כשנולד עשיו? ומה פתאום ישראל כל כך חשובה לו? שימו לב מה קורה פה. הוא כתוב על כשנולד עשיו, הוא אדמוני, כולו אדרת שיער. מי אתם מכירים אדמוני עם אדרת שיער? זה טראמפ, לא? ויותר מזה, הוא כתוב עליו כשהוא נולד, כי ציד בפיו. אומרים המפרשים, מה זה כי ציד בפיו? שהוא בלשונו, החלקלקה, צד את האנשים, צד את הנפש שלהם. אנשים הולכים אחריו בצורה עיוורת, בהבטחות, אני אציל אתכם, אני אשמור אתכם, אני אעשה לכם, אני נותן לכם בזכותי, אתם חיים. אתם אפילו לא שומעים בין המילים מה הוא אומר, והפודלון לידו, הביוב, הוא בעצם בר שותפות שלו, כי הוא, הרי מי זה הנכד שלו? זה המלאק. אז המלאק הזה לא נמצא בתוכנו. זאת אומרת, זה אותו המלאק שהוא בעצם בא, והוא היום נמצא כל הערב רב, נמצאים היום בכוחות הביטחון, השב"כ, המוסד, איפה שאתם לא רוצים, למשל בכנסת, בפקידות, בעיריות, כולם שליחים של השטן, כולם, אין אחד, לא משנה כמה הזקן שלו לבן, וכמה הוא יושב בישיבה, וכמה הוא ישב בישיבה, כולם ואינם ראויים, כולם שייכים לערב רב. ופה, כשאני מדבר את כל הדברים האלה, אז זה לא הרי שיעור תורה שאתם, זאת אומרת, מה אומרת התורה? הרי כביכול אסור ללמוד תורה, אבל זה לא שיעור רק תורה, זה שיעור בהבנת הנקרא, או בהבנת המגרש שאתה חי בו. זה שאני מדבר כבר חודשיים על תאריכים, ובעזרת השם יהיו לטובה, אתם יודעים כל מי שצופה בשידורים האלה וקורא ושומע. אני אומר את הזמנים של המלחמות, ואני בדרך כלל לא רוצה להגיד זה בלי לשון הרע, בלי עין הרע. זאת אומרת, בעזרת השם אתם רואים שהכל מתארגן סביב גם אותם תאריכים שבהם נקבתי. אז זאת אומרת, אם אתה חושב או חושבת לרגע שמי שמדבר איתכם הוא איזשהו מחשב חס וחלילה קיצין, אז לא, ממש לא, להפך. אני בא ואומר, אני אספר לכם ככה בקצרה משהו אישי. כשהלכתי לרבי חיים, לציון שלו, וביקשתי ממנו הסבר, אחרי שהוא התגלה, שיסביר לי בדיוק למה הדברים קורים, למה אנשים תוקפים אותי, למה אני בעצם ככה, ומה לעשות, הרי שלחת אותי לחתיכת פרויקט, והכל הפוך. ואז אני הולך אליו לציון, ושואל את השאלה, אני אומר לו, תיתן לי בבקשה עוד קוד הסבר שאני אבין. לא מספר לכם עכשיו סיפור, מספר לכם אמת. ואז בצד השני שאלתי, הדלקנו נר, ואפילו אני יכול לספר לכם משהו שהיה שם. הבחור הזה יכול להעיד. ובאנו לציון, באתי עם עוד מישהו איתי, והוא היה לו איזו בעיה שאביו היה חולה, הוא רצה ישועה, ואני רציתי תשובה. מה השליחות? מה לעשות? ואז הבאנו נרות, והנר
הפתילה שלו מרוב שהיה רוח, לא רק שהיא כבתה, היא התעדתה. לא היה פתילה בנר. ואז הלכתי והבאתי, חיפשתי בין הזרדים בסביבה כל מיני גיבולים יבשים שאפשר להשתמש בהם כפתילה. ושמנו והוא ניסה להדליק, ניסה, עד שכבר כמעט נגמר הגז במצית. ואז אני כאילו התמקדתי ואמרתי, רבי חיים, בבקשה, אני רוצה להדליק נר, אני רוצה לקבל תשובות. אני לא מסיים את המשפט, והנר הקטן הזה שלא דלק, אחרי עשרות, פתאום נדלק, ופתאום הלהבה הייתה איזה כמעט 2 מטר, זה המון, מעל המצבה. זאת אומרת, זה דבר פילי, נכון? אבל אנחנו חיים מעל הטבע, אז לא מתייחסים לפלא, אלא מתייחסים שהנה התשובה. ואז הוא מפנה אותי לספר יחזקאל, עמוד כזה וכזה, שורה כזאת וכזאת. זו הייתה התשובה שקיבלתי בראש. אחרי שהעמוד האש הזה התחיל לרדת, אמרתי לו תודה, ואני הולך לראות מה המהות. ואז אני פותח את ספר יחזקאל באותו מקום שבו בעצם אני מופנה, ואז אני קורא את המשפט הזה, שנמצא בספר הנביא יחזקאל, שהוא מדבר על התקופה הזאת. כתוב ככה, צופה נתתיך עלמי. אתם יודעים מה זה צופה? תסתכלו מה זה צופה. זה אחד ששמים אותו בקצה המחנה, או לפני המחנה, או אחרי המחנה. מה התפקיד שלו? הצופה בעצם רואה מה קורה קדימה אם העם נמצא במסע, או מה נמצא מאחורה, או אם היישוב הוא קבוע, הוא עומד וצופה להזהיר אם מתקרבים כוחות, או כל סוג של רואה ממרחק ומזהיר את השאר. צופה נתתיך עלמי, ככה הוא כותב ספר יחזקאל. ואומרת, לך והזהרת אותם מפניי. עכשיו, אם לא הזהרת אותם ממני, אתה, זאת אומרת, פה הפירוש, או לא הפירוש, זה נשמע ממש כמו שזה נקרא. אם לא הזהרת אותם ממני, אתה תישא בחטאם. זאת אומרת, צופה נתתיך עלמי, אתה תישא בחטאם אם לא הזהרת אותם. אז אני הזהרתי. אחר כך הוא כותב, ואם הזהרת אותם ממני, הוא בחטאו יומת, ואתה את נפשך הצלת. משפט ברור, פשוט, ומה אתה מבין בו? עכשיו, אני הבנתי את המשפט הזה לאורך כל הדרך. כשהתחלתי להילחם באנשים, בסקלוני, או ניסו כמעט והרגוני, על זה שאני אומר להם לא להזריק, בשביל להציל אותם. אז הוא אומר לו, תשמע, הוא בחטאו יומת. זאת אומרת, אין לו זכויות. כמו שאומר לאנשים לתרום, הוא לא תורם, הוא יכול למות בגלל שהוא לא תורם, אז הוא בחטאו יומת. ואתה את נפשך הצלת, לך והזהרת אותם ממני. הולך בא הנביא, שהוא, אני חושב, שזה אליהו הנביא, למה? כי מלאכי זה המלאך האחרון בתקופה הזאת, שיש לנו תנ"ך, תורה, נביאים כתובים. זאת אומרת, הספר הנביאים, הוא בעצם מתייחס לכל ה-53 נביאים שהיו, יש 2 נביאות, וכל אחד מהם, הוא אומר, על הנביא יש להם סדר כרונולוגי של התגלותם, הופעתם, לאורך העבר של עם ישראל, מתי יש כאלה שלפני חורבן בית המקדש, יש כאלה שאחרי, שכולם מזהירים. ולא רק זה, יש נביא שהזהיר על החורבן, וכשבא החורבן והוא החריב, והנביא הזה שכל הזמן אמר להם, תחזרו בתשובה, אז האדם שלו שחטו אותו, את הנביא הזה. ומה שקרה הוא שזה היה כהן גדול, ואז הדם שלו
התחיל לרתוח שם באזור המזבח, וכל האנשים רואים ונבהלים, אדם שלו רותח חם וקופץ, אחרי ששחטו אותו. ואז המלך לא ידע מה לעשות, ראה שכולם שם רועדים מהסיפור הזה, אז הוא ניגש לדם ואמר לו, תשמע, לנביא זה שנשחט, או לכהן שנשחט, אומר לו ככה, אם אתה לא מפסיק, אני הולך עכשיו שוחט 1,000,000 איש, תירגע. ככה הוא מדבר איתו, אז הוא ראה שבאמת הוא הולך לעשות עכשיו סכנת כליה על עוד הרבה אנשים חפים מפשע, אבל כל זה קרה פה, במקור הזה שאתה בוכה עליו, שאתה הולך אליו ונשק את הקיר. אבל תבינו דבר אחד, לקדוש ברוך הוא אין בית, אין לו בית, גם לנו אין בית. זה שאתה משלם משכנתה לבלעם הזגג, זה לא אומר שיש לך בית. אתה סוג של שיעבוד, כי השיעבוד עם הבית כביכול שלך, אתה עדיין צריך לשלם חשמל וארנונה ומים, ומסעו ומס הסבתא שלהם, בשביל להיות תמיד משועבד. אתה או את נמצאים כל רגע נתון בשיעבוד מצרים. ואתה בשביל חצי משכורת שלך הולכת על מיסים שלא נגמרים. זאת אומרת, אפילו אם יש לך אוטו ואתה נוסע ומשלם 7 שקלים על דלק, 6 שקלים זה מס. אם קנית עכשיו לחמניה, חצי מס. לפני שהזבן הרוויח והמייצר הלחם, הכל זה מס. והמס זה סבך מהם. זאת אומרת, בשאלה אם היית מרוויח 1,000,000 שקל בחודש, ומשלם 100,000 שקל, אולי סבבה. נשאר לך 900,000. אבל כשכולה מרוויח 10,000, ולא נשאר לך כלום בשביל לחיות, אז אתה צריך לקחת הלוואות על הלוואות, שאתה משתעבד עוד יותר, כי אי אפשר לחיות ב10,000 שקל, משפחה. אז הוא חייב לשלוח את אשתו לעבוד, ושניהם צריכים להחזיק את הבית, אבל מה יצא להם? בית המקדש נחרב. ברגע שאישה יוצאת לעבודה, נחרב הבית. תנסו רגע להבין, אנחנו נמצאים בזמן של מצרים, בשיעבוד מצרים, ברגע הזה. פרעה, זה שמפריע לך, אותיות פרע A, השם שלח אותו להפריע, הוא נקרא אותיות ההפרעה, אם תהפכו, כי בכל האותיות שלו יש הפרעה, יש העורף, יש פרע השם, יש את כל המופרעות הזאת שמפריעה לך, הולך במהלך חייכם, והיא זאת שמחריבה לכם, עולנו לכולנו את הבית. איך זה קורה בפועל? אני אסביר. ברגע שבית, שזה בעצם צורך קיומי בסיסי, והוא, לפי התורה, היה צריך להיות מחולק חינם לכל שבט ושבט חינם. עכשיו, למה היום זה לא נעשה חינם? בשביל לחנוק אותך, בשביל שתתי, אבל תשימו לב מה ההבדל בין מצרים של אז להיום. שני האנשים שחיו אז וחיים היום, נגיד, אחד שתקראו לו דניאל ואחד שתקראו לו ירחמיאל. שני אלה היו חיים בתקופת שיעבוד מצרים. והם חיים בשיעבוד מצרים של היום, על אדמת ארץ ישראל. מה ההבדל ביניהם? מה שונה בין שניהם? מה מוביל את כל אחד מהם לקבל עליהם איזשהו עול מלכות שמיים? מה מוביל? כשבא משה להציל אותם, הוא כבר אומר לבורא עולם, כי הוא יודע את העתיד, הוא אומר להם, לא יאמינו לי. הם לא יאמינו לי. אתם יודעים, לימים, כשבא אליי רבי חיים לבית, בגופו, הדבר הראשון שעניתי לו, בלי לחשוב בכלל, רבי חיים, אמרתי לו, אתה יודע שהם לא יאמינו לי. לא יאמינו לי שאני רואה אותך במציאות, לא יאמינו לי ששלחת אותי, ולא יאמינו למה שאני אומר. זה מה שאמרתי לו. ואז הוא אמר לי, לא מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, אבל הוא אמר לי משהו אחר, אמר לי, תשמע, תגיד בכל מקום שאתה בא, שרבי חיים כהן החלבן שלח אותך, והם כבר יאמינו לך. אז אני אומר את זה איפה שצריך, אני מקווה שהם מאמינים לי. עכשיו, אבל מה היה שם ומה היה היום, מה יש היום? זאת אומרת, כשבא משה רבנו, אז הוא אומר, לא יאמינו לי.
ולמי הוא התכוון לא יאמינו? קודם כל לחכמים, לזקנים. זאת אומרת, וזה בדיוק מה שגם אני חווה עד הרגע הזה, כאילו, הוא אומר לך, תשמע, אתה לא גדלת בישיבה, אין לך זקן מפה לתאי של לא משנה מה, ואתה לא נראה חרדי. אבל זה כל הקטע. שגם משה, איפה הוא גדל? איפה גדל משה? משה היה בן של פרעה. הוא למד מלכות פרעה. רק מי שמכיר את מלכות פרעה יכול להבין איך מתנהגים בחצר מלכות. וזה גם מי שהקדוש ברוך הוא ישלח, זה יהיה מישהו כזה. אל תתבלבלו, אל תחכו לאיזה אדמו"ר, לאיזה צדיק עם 4,000 טליתות. לא, זה לא המשיח. משיח זה קודם כל צריך לבוא אליהו הנביא עצמו, שיעיד ויגיד וימליך וימשוך את המשיח, זה תקופה, אבל תבקש את אליהו הנביא, כי רק הוא היחידי בעולם שיכול להגיד לך מי הוא המשיח. עכשיו, מבחינת הרעיון של אותו מנהיג, אותו אחד שצריך להוביל, אז הקטע הוא מבחינת ההסתכלות מהרב צדדית של חוסר אמונה, שגם אמרתי את זה קודם, שאנשים לא יאמינו ברב שלהם. הם לא יאמינו מספיק, לא שהם לא יאמינו, הם לא יהיו באמונה שלמה, כי תמיד הספק יחלחל. אני אומר לכם, מתוך ניסיון חיים. זאת אומרת, תראו, אם היה לי, לא אם, לא אומרים את המילה אם, אבל אילו השם היה שולח מיליונים, אז כמו שיש ינוקה ופינוקה ותיקונה ואבו הבלולה ובלולה וביג'ומה, וכל היצורים האלה שנמצאים, וכל היום נשקו לי את היד, נשקו לי את התוכס, בואו תקבלו ברכה, בואו תקבלו זה, סומרת, נעלי בורקס, פסים, חליפת יוסף, פיג'מות, הלו, הבאת גאולה? כל יום ויום יוצאת בת קול מחורב, ואומרת, איה בניי, ואיך לא בניתם היום את בית המקדש. בניית בית המקדש זה כשלא בנית, זה לא אומר שהתרשלת, זה אומר שהחרבת. ותראו לי את כל הרבנים למינם ומיניהם וסוגיהם, שאחד מהם אומר לך לבנות בית מקדש. זאת אומרת שיש לך, אולי רק אני בעולם, אולי, לא שמעתי עוד מישהו שמדבר ככה. למה אתם לא קמים היום לבנות? ולבנות את בית המקדש של היום זה קודם כל לבנות את עצמך מבפנים. למה? כי כתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה בתוכם? אצלך בבית, אצלך עם הילדים, אצלך ואצלך בבית, שם המקדש. אתם רואים היום אישה שמביאה מקדש? יש אולי, אני לא מכיר. יש נשים טובות, יש צדקניות, יש צדיקות, יש באמת נשים, זכיתי, השם יראה לי, נשים מעל ומעבר. אבל הם עוד לא הצליחו לבנות בית. כי יש תמיד, אני מכיר זוגות שהכל נפלא אצלהם, אחד מוזרק, אחת לא, אחת נגד, הוא בעד רפואה, היא נגד רפואה. לא שהיא רוצה, כי כתוב, רופא אחד קיים בעולם. אני, השם, רופאיך. אם אתה מסתמך אך ורק עליו, ולא קונה את כל החרטות תרופות שלהם, ולא דורך את כף רגלך שם, או רגלך שם, ויש לך אמונה עיוורת. מה אומר רבי נחמן מברסלב? הוא אומר לכם, תשמעו, יש לך חולה בבית, תשאר איתו בבית. תתפלל עליו, תתפללו שניכם, תביאו קהל שיתפלל, תבקשו שיתפללו, תקראו תהילים, אל תפקירו אותו או אותה, במיוחד עם זוהרים מבוגרים, ובמיוחד שהם הופכים לכם לעול, תזכרו כל דקה שאתם משקיעים בהורים, שאתם מטפלים בהם, בזמן שצריך לסעוד אותם, ולא משליכים אותם באיזה בית אבות, או באיזה בית מחלות, ושומרים עליהם. אז תדעו לכם, שהשכר שלכם בשמיים הוא מעבר לכל עבר. אין דבר שבשמיים
שיותר נחשב מכיבוד הורים. ההורים שלך, זה אבא שלך זה המלך, ואמא שלך זה השכינה. זאת אומרת, אתה צריך לראות את האבא והאמא, בדיוק כמו שאתה רואה והולך להתפלל לבית כנסת. אמא צלצלה, אתה באמצע תפילת 18, אתה יכול לעצור את התפילה לשנייה, ולהגיד לה, אמא יקרה, אני כבר חוזר. אין לתת לאמא להמתין דקה או לאבא לך, או שאתה נכנס להתפלל 18 ואתה אומר, אבא, אני נכנס עכשיו ל-18, או אמא, ואני הולך להתקשר אליך עוד 10 דקות, 20 דקות, שעה, אבל אתה אומר בפה. כי אם אתה לא עונה להורים, או שאתה רב איתם, או מתווכח איתם, אתה באותו יום מפסיד את כל מה שהרווחת במצוות אחרות. כי הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול, הדבר שהכי שונא זה כפיות טובה. וכשבן מרים קול על אביו, או בת באמא, אין לך סליחה על זה, לא תוכל, זה כמו להעליב מלך. מי שבעליב מלך, יש לו דין אחד, זה לא משנה אם יעשה תשובה, יעשה מיליון תשובות, דינו אחד. זאת אומרת, צריכים להבין רגע, ההורים, וכמה שמתבגרים יותר, זה המלך והמלכה שלכם. אותם אתם צריכים לכבד כמו את הכי צדיק שיש בעולם, את הכי טוב שיש בעולם, את מי שאתם הכי מעריכים בעולם. זה, התמורה היא, ותדעו, לפעמים אנשים מתים בטרם עת, וההורים עוד קוברים אותם. ותדעו לכם שזה בא בעיקר מאי כיבוד הורים כמו שצריך. לא שלא כיבדו, אלא לא כיבדו כמו שצריך. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, עשיו, אתם רואים את הטראמפ הזה? כל הכוח שלו שקיבל לשלוט בעולם, הוא בא מכיבוד אב. תקשיבו טוב. היה הולך לאבא שלו, הולך לובש חליפת פאר, משתחווה לאבא שלו, נשק לו את הידיים, מברך אותו, אומר לו כל כך מילים טובות, שהאבא רבה נחת. בשביל זה כתוב, רבקה אוהבת את יעקב, ויצחק אוהב את עשיו. איך יכול להיות שהוא אוהב בן רשע, שיודעים שהוא רשע? מה, יצחק כזה טיפש? לא יודע. אבל הכיבוד של האב שעשה עשיו, נתן לו מלכות על כל העולם ועלינו. אז זאת אומרת, אחד הדברים שלא היו ליעקב, זה שהוא לא יכל לכבד את ההורים בזמן שהוא היה אצל לבן. אז זאת אומרת, הדברים האלה שצריכים להבין, הרי לא סתם זה מופיע בדיבר החמישי, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. זאת אומרת, יש לך עניין פה לא של תמורה בעד האגרה, למען יאריכון ימיך. זה לא שכר, זה יישמר וייזהר לך, שאני לא אקצר לך את החיים, כי אתה לא מכבד את ההורים. לאנשים יש בעיות וצרות שהם לא מודעים, שנובעות מחוסר כיבוד הורים. זאת אומרת, הכיבוד הורים הוא דבר שהוא כל כך נמצא בפשטות, בשכל. אומר, רגע, אבא שלך, הרי זה שהלך ורץ בלילות, הביא אותך, חשב לעשות מצוות פריאה ורבייה באמצעותך או באמצעותך. זאת אומרת, אותה מחשבה שבעצם הביאה אותך לעולם, איזה כפיות טובה שאתה תצעק עליו, לא תכבד אותו, או לא, אתה צריך להבין, הוא קנה לך, הוא מביא לך, הוא רוצה בטובתך. אין מישהו בעולם שלא, תראו את דוד המלך. דוד המלך היה לו בן. לא משנה עכשיו הסיפור הזה התגלגל, שאותו בן בעצם, בגלל שהוא היה בן אשת יפת תואר, זאת אומרת שעשרת התורה אומרת, שמע, אם אתה מביא מאשת יפת תואר, אתה בסיכון. אז קראו לה הילד, הבן שלו, קראו לו אבשלום. אחד הבחורים הכי יפים שהיו אי פעם, שהשיער שלו היה נראה בלילה, ביום, בבוקר, בכמה צבעים, שמי שהיה רואה את השיער שלו, מתאפנט. הבן של דוד, אבשלום, מדברים על השיער שלו שלא היה שיער כזה. שיער, רעמת שיער, שאי אפשר לא להתרגש מלראות את הצבעים המתחלפים שיש לו בראש.
דוד המלך אהב אותו יותר מכולם כמעט, ומעולם לא העיר לו על כלום. מעולם לא העיר לו. ואותו בן שזכה לכל כך טיפוח מאביו, קם על אביו, לקח את נשותיו, את פילגשיו, ובא להרוג אותו, ואת חייליו. בא להרוג את אביו, והולך דוד לשר הצבא, ושר הצבא יכול, שר הצבא שאול דוד, הם חזקים ביותר, זאת אומרת, קשה מאוד, אם זה יואב בן צרויה, זה אנשים עם כוח שהשם נתן להם, לא רק כוח פיזי, גם כוח של תפילה, שבעצם מגבירה את הכוח הפיזי לפילי פלאים. ושר הצבא אומר לו, אני הולך להוריד אותו, כי הוא קודם כל הוא בן מוות, כי הוא מורד במלכות, ודוד לא מסכים. תקראו את הסיפור הזה, דוד לא מסכים. בסוף רדפו אחריו שלום, ואז מה קרה? השם, את השיער היפה שהוא נתן לו, שהוא בו התפאר, כאילו זה היה הכוח שלו, שהוא רכב על הסוס, נתפס בעץ השיער, וערף לו את הראש. על שיער ארוך. ודוד בכה עליו, ביקה אותו, אפילו שהוא ניסה להרוג אותו, כי הרחמים של אבא על ילדיו מעולם לא נפסקים. עכשיו תבינו, אם יש משוואה בין אבא לאמא, אמא תוכל לוותר על ילד אחד או שניים ולשכוח אותו, ואבא לעולם לא יוותר על אף ילד. לעולם לא יוותר. למה זה בנוי בו? תגידו גנטית, תגידו רגשית, תגידו שכלית, תגידו לבבית, תגידו מה שאתם רוצים. ככה השם בנה, בין הבדל והגמרא מביאה ממש דוגמאות על איזה אחת שיש לה 10 ילדים, ולשניהם, לזוג, ועוני שהם לא יכולים לעמוד ולסבול את העוני. ואז בא אחד הגבירים שם, ואמר לו, בוא, לא היה לו ילדים, אני אקח את הילד הזה. את הילד הזה אני אקח. אני אתן לך כסף שתוכלו לחיות כל השנים ברווחה. ככה הוא בא ושכנע, והאימא התפתתה. ומכרה את הבן שלה בלי להגיד לאבא. האבא חזר. הוא היה יומיים לא שם לב שלו ילדים. פתאום הוא רואה חסר הילד. איפה הוא? אז קודם כל תירוצים, הוא פעם פה, הוא פעם שם, אצל חבר, לא משנה מה. ואז הוא רואה פתאום שיש כסף בבית. פתאום איפה הבאת הכסף הזה? הוא אומר, הגביר הזה נתן לנו. אז הוא עצר ואמר לה, אני רוצה להבין מאיפה הכסף הזה, הגביר לא סתם בא ונתן כסף. אמר לו, מכרתי את הילד. הוא רק שמע את זה, התעלף, קם ואמר, הילד שלי יוצא חלצה, מה שנקרא, לא יימכר לעולם. הלך ואסף כסף להחזיר לו את מה שהוא לקח. הרי אני לא היה לו כסף. הלך, קרא את השמיים בתפילות. האמא מכרה את הבן, האבא לא ויתר. זאת אומרת, הגמרא מביאה דוגמה למה היא מביאה את זה? להמחיש שהאמא יכולה למכור את הבן שלה, אבל האבא לא יכול למכור את הבן שלו. לעולם. האבא והבן, וזה אתה יכול לראות את זה בסיפורים שלא סתם מביאים אותם על דוד המלך, גם על זה שכפר. הרי למה הוא כפר? קוראים לו האחר, לא כדאי להגיד את השם שלו, בוא נגיד נקרא לו האחר, מן 4 שנכנסו לפרדס. ומה היה הקטע שהביא אותו לכפירה? שימו לב מה קרה. הוא עבר בדרך ורצה למלות מצווה. שלח את הבן שלו להביא את הגוזלים או את הביצים
שהיו בדרך, נקראו לו בדרך, כי זאת מצווה. עכשיו, מה קרה? הילד עלה על העץ, להביא את הביצים, נפל מהעץ ומת. האבא, תראו מה הביא אותו לכפירה. הוא היה גאון שבגאונים בתורה. הוא אומר, רגע, פה אני מפסיק להאמין. מה היה? מה הביא אותו לכפירה? הרי כתוב בדיבר החמישי, כבד את אביך ואימך למען יאריכון ימיך. אז הבן שלו אמור היה זה שהוא כיבד את האבא, והלך לטפס על העץ להביא, אז זאת אומרת, מגיע לו תמורת מצווה שכתוב למען יאריכון ימיך. אז זאת אומרת, רגע, אני שלחתי, עכשיו הוא חכם, הוא גאון בתורה, והוא עושה אחד ועוד אחד, הוא אומר, רגע, מה הולך פה? אני מיליתי, או הילד מילה, ואני מיליתי את התורה כלשונה, זאת אומרת, כיבוד הורים. הבן הלך לכבד את האבא, להביא את הגוזלים מהעץ או את הביצים, נפל ומת. אז הוא אומר, קודם כל, בדיבר החמישי, כאילו הוא לא מתקיים, איפה יאריכון ימיך? הוא רק כיבד את אביו. וגם במצווה של שילוח הקן, יש את אותה הבטחה של אריכות ימים. אז עכשיו, רגע, מה הולך פה? הוא אומר, הוא לוקח את המצוות, את ההבטחה של התמורה למצווה, והוא אומר, אם זה ככה, איבדתי את הילד מהייאוש, שזה בעצם עבר פה, הילד הלך, עשה מצוות אביו, הוא כפר, הוא אומר, כפר בעיקר בעין. ומה הכפירה שלו הייתה? שהוא בעצם בא מתוך הסיפור הזה, כאילו שהתורה לא נותנת שכר, למרות שהיא הבטיחה. והוא שהוא כל כך מלומד בתורה, לא מקבל את זה, שזה מה שקרה. זאת אומרת, הוא בשביל אותו בן, כפר בתורה כולה, מרוב הכאב שלו. מתוך העניין הזה שמה שהוא חווה, אז תבינו את היחס של בן אבא לבן, אתה רואה את זה אצל דוד המלך, אתה רואה את זה גם בסיפור הזה, אתה רואה בהרבה דברים שהבן, הרי כתוב, אל תגיד לנשמה, אל תגידי בנייך, אלא בונייך. כי הבן הוא מלשון בנייה. יש אנשים שקוראים להם בנייה, אבל זה בנייה. מה הוא בונה הילד? מה בונה הבן? הרי כתוב שכל המצווה שאתה חוזר עליה בשחרית וערבית, תשימו לב מה אתם קוראים, ושיננתם לבניך. זאת אומרת, אתה כאבא, לא כאמא, כאבא, מחויב לשנן שן אחרי שן, יום אחרי יום, שעה אחרי שעה, את כל דברי התורה הזאת, ושיננתם לבניך. וכל הדברים האלה הם בעצם המקום שבו אתה רוצה רגע להבין מהו חורבן הבית האמיתי. אז אני אסכם את השידור הזה, שחורבן הבית האמיתי הוא בזה שאף אחד כמעט לא קם לבנות, לשים לבנה בקיר. ואם, אומר הכתוב, אם לא בנית, זה לא זה שהפסדת, זה שהחרבת במו ידיך, לקחת מקוש, פטיש, הלכת לבית המקדש, דפקת במזבח, החרבת ממש. ואם אתה הרב הראשי ואתה סבתא של הרב הראשי, ולא זעקת לבנות את בית המקדש, החרבת אותו. שמעתם? החרבתם אותו במו ידיכם. אנחנו באים מהצד של לבנות. שאני אומר לאנשים, אמרתי להם, בואו תעלו איתי למקום הזה שהוא נקרא בית המקדש, ונחשוב איך בונים אותו. אמרו לי, לא, הרבנים אסרו לעלות מקום. אבל אמרתי, רבי חיים, החלבן, אמר לי לעלות, אני לא בא משמי. אני לא בא לכפור בשום דבר. אני מקבל הוראות ממישהו שפה כמו אליהו הנביא נמצא פה אחראי על הגאולה. ואז אומרים לי, אז באו כמה, אבל היו כאלה שבאו ופקפקו בתוך זה שבאו, למה צעקו עליהם אחרי זה, איך העזתם לעלות להר הבית?
אז אתם מבינים, אם אלה אתה לא תביא גאולה, ואלה מחריבים במו ידיהם את החורבן עצמו. אז כל אלה שעלו ומחו על זה שהם עלו, אז תדעו לכם, שלא רק שהם הפסידו, הם יכול להיות שהם בבעיה הרבה יותר רצינית. הייתה לכם הזדמנות, לא סתם עם מישהו לעלות. וכפרתם, והפרתם, והרסתם במו ידיכם לעצמכם את המקדש עצמו. עכשיו, כל העניין הזה של המקדש, וכל מה שהוא מסמל, זה לא הקרבת הקורבנות, וזה לא הדלקת המנורה, וזה גם לא המיקום. זה הרבה יותר מזה. כי האור חוזר של אותו בית מקדש, כשהוא קיים, אתה צריך להבין מה בעצם הפסדת שאין לך בית מקדש. אנשים לא מבינים את ההפסד העצום הזה, שאתה יכול לבכות עליו, אבל באמת, יש לך סיבה לבכות, לא סתם לקרוא את מגילת איכה ולבלבל את השכל, ועוד שנה עוברת ולא בנית כלום. קום תעשה, קומי תעשי, תזיזי את בעלך, קומו לעשייה. מהי אותה עשייה? העשייה היא בעצם, קודם כל תתחיל לדבר איך בונים את בית המקדש. תאסוף עוד אנשים ועוד אנשים, תלכו, תוציאו חוברות, תוציאו זה. זאת אומרת, הייתי עושה המון, לא שאני מדבר בלשון הייתי, אלא התחנונים שלי וההתבזות שלי לרוב האנשים, בשביל שיתרמו ויעשרו, בשביל הרבה פעולות כאלה שמצילות חיים ממש ומזכות את הנותן. נראה, אולי השם יפתח לנו ובעזרת השם נהיה מאלה שבונים פיזית אפילו, או לפחות רוחנית, את המקדש עצמו. ובמקום לבכות ולהתבכיין ולצום ולהשתגע ולשבת על הרצפה וכל אלה, זה בסדר שיש לך אבלות. אבל מה עם העשייה? מה עד מתי תתאבל? אתה לא מבין שהאבל הוא כבר מאחורינו? אנחנו בזמן של תקומה. בשביל תקומה צריך מנהיג שיקים את האנשים לבנות ולעשות למען שמו באהבה גדולה. אתה לא יכול לפטפט, אתה לא יכול, כשאני בא ועומד פה, ואני באמת מתוך הלב מדבר, ולא מתוך איזה, אני יודע את השליחות, אני יודע את האחריות, אני יודע שהשם ייתן לנו בסופו של דבר, גם את הגאולה המתבקשת, וגם זו השאלה שלנו כמה נתמיד, כמה נאמין, כמה לא נערער אחרי הרב, אומר לך לעשות ככה, תעשה ככה, אל תשאל שאלות. אל תשאל שאלות. כי ברגע שאתה שואל, אתם יודעים מה זה שואל? שואל בעברית זה גם אחד ששואל זהב מחברו. זאת אומרת, אתה שואל, זה לא רק למה התשובה נקראת תשובה? כי אתה, ברגע שאתה שואל, אז זאת אומרת, אתה משאיל. אתה לוקח אליך, שואל, נכון? אחד ששואל פטיש, שואל, אני משאיל ממך, אתה שואל ממנו, ככה אתה נקרא. כשאתה שואל, אז אתה גם משאיל. אתה לוקח משהו ואתה חייב להחזיר. להחזיר זה התשובה. להחזיר זה נקרא חזרה, החזרת את מה ששאלת או השאלת, כי אתה כבר יודע, אתה לא צריך את מה שהשאלת. ולכן כל הדברים האלה של תשובה אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. אתם אומרים, רוב העם אומר, לא, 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 אתה תשוב אלינו, ואנחנו נשוב אליך. אסור להגיד ככה לבורא. אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. זאת אומרת, זה כותב גם מלאכי, שלחתי את זה בכתובים, אתם יכולים לקרוא, מה אומר אליהו הנביא, מה כתב הנביא, מה הם הדברים שאותם יש לעשות בשביל להקים את המלכות של בית המקדש, הבית השלישי שעליו רבי עקיבא שמח, כי ניתן בהחלט לבנות את הבית השלישי. כל אלה שעולים להר ציון, שאבתם כוחות, עכשיו הזמן לקום לשלב הבא. דווקא בתשעה באב,
עוד מעט י"ב באב, רבי חיים כהן, גם עלייתו של אליהו הנביא, גם עלייתו וירידתם חזרה לארץ בגופם, מראה ומלמדת שהשני האישים האלה, קודם כל יש קשר ביניהם, שניהם יצאו באותו תאריך בי"ב באב. י"ב באב מבחינתי מסמן יום חזק ביותר. יכול להיות שהעיצומה של המלחמה שבפתח, או עיצומם של דברים רציניים, יוחלטו באותו יום, ויכול להיות שהתפרשו לאחר מכן, אבל זה היום, י"ב באב, ובכלל תהיו מוכנים, נהיה מוכנים כולנו לתרחישים שהולכים לקרות בקרוב. העולם הולך להשתנות. תזכרו. אז פה נאחל לכם, שיהיה לכם באמת מחשבות טובות, לא צריך להיות בדיקי עמוק, אתם יכולים לעשות כל מה שהשם או מה שחז"ל תקנו לנו, אבל קחו את זה קדימה. אל תישארו עכשיו בעצב, תשאירו שעה של עצב, ברוב השעות תהפכו אותם לשמחה, מתוך רצון, תובנה והבנה שבכוחנו ובידינו לעשותם. אל תפחדו, תוציאו את הפחד, תוציאו את כל מה שעוצר אתכם בשביל לקום ולבנות את בית המקדש. תסמנו מנהיג, תלכו אחריו באש ובמים, לא משנה, תיקחו, יש לכם מלא רבני אינטרנט, מלא רבני, קחו אותו ולכו אחריו. איך אומר אליהו הנביא? אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אבל אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו. יש הרבה בעלי בתים. בעל זה בעל בית, זה בעל ישיבה, בעל. אנשים בעלים, אתם יודעים מה זה בעל. אם הוא האלוהים, אם ראש הישיבה הענקית הזאת, והאדמו"ר ההוא, וההוא שמדבר באינטרנט, וההוא שמדבר וצד אתכם בלשונו, לכו אחריו. תקשיבו טוב, זה אליהו הנביא אומר, לא אני אומר, אני מוסיף. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אבל אם האלוהים הוא האלוהים, אם הבורא, לכו אחרי מי שמנהיג אתכם ללכת אחריו. בזה חומר למחשבה, זה אומר אליהו הנביא, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים. הרחבנו בזה בעבר, נרחיב בעתיד, שעה כבר מאוחרת, אז אני מאחל לכל אלה שהיו בשיעור הזה, בשידור הזה, שיקבלו את התובנה, יקבלו את השמחה שחסרה להם, יסירו את חליפות האבל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח, אני יהפוך לכם את היגון לששון, זאת אומרת, הפכים מוחלטים, תדרשו ממנו. אתם רואים מאחורי יש ספר תורה. אני עכשיו או לפני כן אומר לו, אבא הבטחת, תקיים. אבא, בוא תעזור לאלה שלא מסוגלים לעזור לעצמם. בואו נעשה את מה שצריך. הכל מתחיל בפה. הכל בפה, תולעת יעקב, כל הכוח שלך זה בפה. בתפילות של נשים צדקניות, תדליקו נרות לחלבן, תדליקו לאליהו הנביא, תדליקו ותבקשו בכל כוחכם ונפשכם שהקדוש ברוך הוא יביא לנו את הגאולה. תדליקו לדוד המלך, לחלבן הקדוש, לרבי שמעון בר יוחאי, לרבי מאיר, לרבי נחמן, לחלבן הקדוש כמובן, לכל אלו ואליהו הנביא, אלו נרות שיהיו אצלכם בשמן זית של ארץ ישראל, שמן זית זך, ששמה עולה גם התפילה כמו שצריך. באשרי חלקו וחלקה של כל מי שעושים את הדברים האלה, אל תבקשו על עצמכם, תבקשו כי כל המבקש על חברו נענה תחילה. זאת אומרת, כל בעיה שיש לך, תפנה לבורא עולם קודם כל שמציק לך או לך שאין לנו בית מקדש. שאין את הכוח העצום של בית המקדש. בית המקדש ברגע שהוא קיים מתבטלים, תקשיבו טוב, כל בתי המחלות, כל מוסדות הממשלה,
הכל הופך לכהונה, לחוקי התורה. אתם לא מבינים מה כוח העצום שיש בבית המקדש. הכל, כל הזיהום אוויר, כל הזה, תהיה לכם אוויר, מזגן איפה שאתם הולכים, רוח נעימה, הכל, לא יהיה לכם את הכבישים האלה, תוכלו להגיע ממקום למקום. הארץ הזאת, השקר הגדול שמכניסים לנו, היא נגד התורה. כי כשהקדוש ברוך הוא בא לפאר את ארץ ישראל, הוא כותב עליה ואומר עליה ומכריז עליה. ואומר שמעיינות ונהרות של מים מפקים בה בבקעה ובהר. זאת אומרת, ארץ מלאה במים, מים חיים וטהורים וטובים, שאם אתה שותה אותם אתה נרפא מכל המחלות שאתה מכיר, משיניים עד רגליים, עד ידיים, עד שערות, וכמה זה מייפה את האישה, אפילו לא צריכה פסמים ברגע שיש את כל קיומו של בית המקדש, ופתאום הקטורת וכל הדברים האלה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין מה איבדנו, מה חסר לנו, כי אתם מסתכלים היום שמאלה וימינה. ראיתם שהצבא הזה אפס מאופס. ראיתם מה קרה בכמה שעות. ראיתם, והקטע הוא ראיתם שאלה שלחמו נעצרו, אלה שהיו המפקדים קודמו, למעט 2-3 שכנראה נתנו להם מיליארדים באמריקה, וצריכים להבין, אין אמונה היום, לא בממשל, לא באנשי הביטחון, לא במשטרה בעין, לא בראשי ערים, לא בכל מה שנקרא ממשל, אין אמונה. אז מה אתה צריך לדרוש? אתה לא יכול לעשות נגדם כלום. הספר תורה מאחורינו, הנרות של הצדיקים והכוח שלך ושלך בתפילה, אלו שמזיזים את העולם. ובטח ובטח יסדרו את המצב שלך או שלה ברגע שביקשת על עם ישראל. כי על מי השם שומר אחי? על אלה שדואגים לעם ישראל, על אלה שמבקשים באמת ובתמים את הגאולה. תהיו חלק מאלה שרוצים לצאת מהגלות ורוצים את ההתגלות. נוסיף את התף או את האלף לגאולה, גאולה, אותם אותיות, רק חסרה האלף. האלף זה האחדות, זה הרי אם בית המקדש השני חרב בשל אותה שנאת חינם, אז הוא גם לא מוקם, כי השנאת חינם הזאת עד הרגע הזאת קיימת, ולא צריך ללכת לרחוק, רק לפתוח אתם בלוויזיה, לראות את אלה שצועקים אחד על השני, בשקר הגדול שנקרא כנסת. במקום שבו בכנסת שמים את ראש הכנסת, שהוא אחד שלפי דין תורה צריך לצאת לרחוב ולרגמו באבנים, והוא ראש הכנסת, אז זאת אומרת שאותם כנסת, אותם אנשים, אלה שגרמו במזיד וגורמים במזיד להזרקות, לצרות, לכל החוקים המגעילים האלה, לכל המצלמות, לכל מה שקורה היום אשר עליהם, מתנבא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, עשו לעצמם. מה זה רומא? זה מלשון לרמות. רומאי הוא רמאי. זאת אומרת, וכל אלה ששולטים בנו היום, זה רמאים. לכן תתעוררו, תפיצו, תשתפו את השיעור הזה, שיעור חשוב, את הזמן הזה תפיצו, תבקשו, תתרמו, תאסרו, תפיצו בכל מקום שיהיה לזה, תדעו, הפיסטוק לא נותן לשיעורים האלה, תמצאו דרך להוריד את השיעור, להפיץ אותו, שימו אצלכם בפד, בכל מקום שאתם יכולים, גם לי הוא לא נותן, אני מנסה לעשות את השיעור אצלי בסטורי, הוא לא נותן לי. זאת אומרת, בטח לכם, הוא גם כנראה עושה קשיים. אבל יש דרכים לעקוף את זה, וכדאי לעקוף את זה ולשדר. כי זה מאיר למי שצריך להעיר, באלף ובעין. הם צריכים להתעורר. ולכן, כשאין התעוררות היום, כשאין את אותה החדווה העצומה הזאת של בקשה, מחוסר ידיעה, לבנות בית מקדש שלישי, ומה צריך לעשות בשביל לבנות אותו, אז כל מה שעלינו, הקבוצת המיעוט, תזכרו, חד הקנישתא. 10 אנשים יכולים להביא את הגאולה. בואו נהיה אחד מה10 האלה. בואו נתאחד. בואו נהיה לב הנפש. השם ישמור את כולכם, אלה שתורמים, אלה שעוזרים, ייתן לכם השם ברכה עד בלי די. אלה שלא, שתעשו תשובה, ואולי אי פעם תזכו לברכה. אמיתית מבורא עולם. לילה טוב לכולם.